אז מה קורה חלבונים היום בסרטון? אתם הולכים לראות בדיוק מה אכלתי כל היום אחרי התחרות. איך הצ'יט שלי נראה? אבל במידה. כמובן שלא רציתי לעלות יותר מדי במשקל. שימו לב מה היה שם. פיצה טיים, לטס גו. אנחנו מזמינים פה פיצה בבר של פריקים מטורפים. יש עם סלמי. וואו. אני הולך לקפלת שלי. אלכוהול חברים, לא לשתות. זה לא מומלץ לאנשים מתחת לגיל 18. וואו, זה היה קשה. וואו, יש פה רנץ'. אני רוצה רנץ'. וואו, זה נראה מטורף. וואו, חריף גם. טוב, זה מסעדה מאוד נחמדה. השם שלה הוא יהיה פלינק פה. ופריקי מדי. פריקי, אווירה פריקית, מפחידה. אם אתם פריקים, תבואו לפה. אם אתם לא, אז אל תבואו. אני, יש בי קצת פריקיות, אני שומע דאפסטפ, אז באתי. פיצת החריפה להחריד, כואב לי בגוף. האוזניים שלי מצפצפות. וואי, האוזניים שלי מצפצפות. מה זה אחר הזה? אנחנו נקנח בחדר אחרי הפיצה עם קפסיטו. והטופ 3 חטיפים האהובים עליי, שימו לב. האוראו הזה, הביצה הזאת שהיא מטורפת לרמות קשות. ריסס לבן, כמובן, כמובן, כמובן. ואני מת לנסות את האוראו דאבל. דאבל קרים. דאבל מהדבר הכי טעים באוראו. בואו נראה אם עבדו עלינו. זה ממש לא נראה כמו דאבל, זה נראה די קטן. יגיע. אוראו זה ממש לא הפייבורית שלך, נפלי. נכון, אבל היה לי גדולה לאוראו הרבה זמן. כמעט ושכחתי את הלוטוס, הוא בעצם אוראו במסווה של לוטוס. זה פאקינג אוראו שהוא לוטוס. זה חייב להיות ממש טוב. וואו, זה אתה, זה ממש אתה. זה קשה מדי. טוב, חברים וחברות, אוראו בצורת ביצה, זה באמת משהו שאני לא טעמתי עדיין בכל ימי חיי. יש פה בפנים, Oh my God. וואו, זה נראה מטורף. יש פה רוטב אוראו פסיכודלי. Oh my God. כמו קרמבו שעשה ילדים עם אוראו, והם חיו באושר ואושר. הדסים היום הזה. טוויקס לבן, מה הטוויקס לבן? תקשיב, זה הדבר הכי טעים בעולם, אני גיליתי את זה ממש לא מזמן. וואו. יש, יש, אמרתי לך. וואו. יש, וואו. זה וואו. יש! לוטוס קראנץ' ספרד, שמנצח כנראה כל לוטוס אחר. אנחנו ניתן אותו. אין לי פרחיות מוזרות, זה נראה מתוק. כמה פרחיות אכלת היום? וואו, 250 וואו, מה יש בו? וואו, זה כמו פופקורן. וואו. נראה לי זה אולי היום, לא? תראה, ברוכה הבאה, חברים. תהיה ממש מחר. ביי. הבוקר שאחרי התחרות, חברים וחברות, זהו. זה נגמר. הצ'יטים מסתיימים להם. הג'אנק מסתיים לו. עליתי הרבה מאוד בנוזלים. הבטן שלי עדיין לא מעכלת את כל מה שקורה. תרתי משמע. ואני רוצה להגיד כמה דברים, כי בהתחלה ירדתי מהבמה במיינדסט אחד, ועכשיו אני קצת במיינדסט שונה יותר. המיינדסט הקודם היה טוב, היה מעולה, כי הוא היה... טוב, אנחנו נגד נורווגים. אנחנו באליפות אירופה. אנשים פה פסיכופטים, מטורפים, גדולים, לא ברמה. היינו די רחוקים מהרמה. והכל סבבה, יופי, איזה בסה, הפסדתי, לא נורא, אני לא ברמה שלהם, אבל אני אגיע אולי לרמה שלהם יום אחד. ועכשיו, אחרי שאני רואה סרטונים ותמונות ודברים כאלה, ומשלב את זה עם עוד סרטון שהעליתי לטיק טוק, שהשופט אומר לי שהוא לא אהב את הצבע של התחתון שלי, ואת הצבע של הגוף שלי שלא צבעתי מספיק, ואת הקעקועים שלי, ואת הגודל של התחתון שלי. עכשיו, אמרתי לו, אוקיי, מה עם הפיזיק שלי? על זה אתה שופט. אתה לא שופט על הגבות שעשיתי היום בבוקר, או על הזקן שסידרתי במיוחד, או על השעבה באוזניים שאין לי. אתה שופט אותי על הפיזיק שלי. אחי, אז הוא אמר לי, your calves, התאומים שלי. זה ידעתי, אבל אם נפלתי על תאומים, בתחרות הזאת, אז זה קצת משבש אותי, אז התחלתי להסתכל על תמונות, לעשות זום, לראות איפה טעיתי, מה עשיתי לא בסדר, ואני ממש ממש מאוכזב מהשיפוט בבדי בילדינג, ואני חושב שהוא היה לא פייר. הנה, אני אומר את זה ככה. זה בסה, זה התחרות, אני מקבל את זה אין מה לעשות, אין לי ברירה עם זה, אני לא הולך לעשות עם זה בלגן, אבל וואלה, אני חושב שהפעם באמת הגיע לי לקחת מקום שלישי בבדי בילדינג, כמובן שלא מקום ראשון ושני, כי שני האנשים הראשונים הוא באמת בפער ממני. באמן פיזיק אני אפילו לא נכנסתי לזה, כי הגעתי למצב שאני באמת לא נהנה מהקטגוריה. זה היה זוי. זה היה באמת הזוי, כי אני עולה לבמה, מבסוט, כיף, איזה כיף, איזה יופי. ואז משנים פוזה, משנים עוד פוזה. אין לי את החופשיות שאני מרגיש כמו בבדי בילדינג או בקלאסיק פיזיק. יש לי פוזות מאוד מסוימות שאני לא כל כך מתחבר אליהם, שאני צריך לעשות אותם. ואני יודע שאני לא נראה טוב עם המכנס הזה, שמסתיר לי את הרגליים, כי התאומים שלי פיצים, ואני יודע שזה קצת מביך אותי, החיוך הזה, וכל ה... "היי, תראו אותי, אני נער חוק. היי, מה
שלומכם? זה קצת הביך אותי, ואני צוחק תוך כדי הבמה, ואני מתנהג כזה לא נחמד, ועל זה גם שופט העיר לי, זה על המן פיזיק, שהוא לא אהב את האטיטיוד שלי, את הגישה שלי. וזה נכון, כי ראו עליי שאני קצת מובך מהקטגוריה. היה רגע על הבמה שצריך לעשות לבד כזה, כאילו, הלוך חזור, כניסה יציאה. וגם, לא יודעתי מה לעשות, כי אין לי מעברים של מן פיזיק. השקעתי יותר מדי בפוזינג של בדי בילדינג, ולא הייתי מוכן כל כך למן פיזיק. ידעתי שיש את הארבע פוזות האלה של מן פיזיק, וזהו. אבל לעבור מפוזה לפוזה, יש מעברים מסוימים. אפשר להדגיש יותר במקומות מסוימים, ואפשר כן למצוא את הזווית המושלמת שבה אני צריך לעמוד. ועשיתי את זה, אבל כנראה לא מספיק, ולא נהניתי מהקטגוריה הזאת. אני אומר חד משמעית, לא נהניתי מהקטגוריה הזאת, ובאתי במיוחד להילחם על הבדי בילדינג, ושם התחזבתי מהשיפוט קצת. אבל הכל בסדר! וזה נותן לי מוטיבציה מטורפת, כי עכשיו אני יודע שאני לא מכניס ג'אנק לגוף, שזה גם נחמד מאוד לדעת, כי אני לא מתפרע יותר מדי, יש פה ריסז שעומד לידי, מחכה לי, צועק לישון, תאכל אותי על הבוקר, ווואלה, לא בא לי אותו. כי אכלתי עכשיו ארוחת בוקר, קפסיטו, קצת פריחיות, היה עוד כמה דברים, אבל טעמתי מכל דבר. פה אנחנו יוצאים לסיבוב בקניון קצת, טיולים. מצאנו את הדבר שיציל אותי, כולי תפוס לגמרי, אז קנינו מגנזיום, ואני יודע שיש הרבה חוסרים של מגנזיום אחרי תחרות. אמרנו נקנה, לא יודע, זה גם זול, אז לקחתי. וקנינו קוטג' 400 גרם של קוטג', זה שתי חבילות שבארץ, האם בבטן עם פיטה? כי פיטה זה תמיד דודה מטורפת. אז אנחנו הולכים חזק פה על רוסביפים ונקניקים, שהם מלאים בחלבון, ועדיין אל הקטע הלא כשר, כמו שאתם אוהבים, יש לנו פה קוטג' וסוסג'ז של חזירים. Later. אנחנו פה בכפור הימים, מינוס 3 מעלות, בכניסה לקרפרי דה מרי. טוב, אנחנו מתחילים עם אמריקנו כל אחד, יהיה לנו רק להחזיק כיכר, והזמנו שוב קרפ עם בייקון. כל עם בייקון פשוט טעים יותר, אני נורא נורא אוהב בייקון. מסתבר, לא הייתי אוכל בכלל הרבה בייקון פעם. ואחד עם וייט שוקלט, או לא בייקון. זה עם בייקון וזה עם וייט שוקלט. תנקיו, ביי ביי. קרפרי דה מרי. אם אי פעם יצא לכם ליפול ממסוק ולהגיע לנורווגיה, במקרה... לא מומלץ. לא מומלץ להגיע לאוסלו, אין פה מה לעשות בכלל. והפלסתי פה מלא, אז לא כדאי לכם לבוא פה. באמת, חור באוזון זה אני כרגע. The next day. בוקר טוב חלבונים חלבונות, זה היום האחרון שלנו כאן בנורווגיה. איזה טירוף, מה יהיה עם הפוקוס של המצלמה? אנחנו נגלה בהמשך, הנה גילינו, שימו לב פרצוף, טיפה מתמלא. אפשר לראות, גוף כן מתמלא חזרה בנוזלים, זה נחמד, אבל רק שלא יעלה בשומן, כי אחרי כמות הקלוריות שהייתה עד עכשיו, זה המספר, כן, אתמול זה מה שאכלתי בדיוק, שבנו את כל הקלוריות, זה היה משוגע, זה היה מטורף, חרפנתי לגמרי, זה הזמן להתאזן חזרה. אז היום אני אראה לכם איך מתנזנים חזרה. אני לא מתכוון לענות יותר מדי במשקל, ולא מתכוון להרוס את כל מה שבניתי, וכל הגיינס. אז בוא ניתן בראש, בארוחת בוקר, let's go. טוב, בוקר של בוקרים, שימו לב, יש לנו 5 ביצה, אני אוכל אחת שלמה. לא יודע למה, אל תשאלו אותי, זה הדודה, רואה את ההייזל נאץ האלה, ובא לי עליהם רצח. כמובן אנחנו מים בוטנים, מלא סלמון, שהוא סלמון נורווגי. שימו לב, אין פה בכלל פחמימה בארוחה הזאת. זה עוד גבינה מיוחדת ועוד גבינה, וווג'יס כמובן. וזהו, אין לי פחמימה פה, איזה כיף, ממש ריקון. Soon after. טוב, אנחנו במתנל משהו אוסלו. יש פה אוכל מכל העולם, זה כאילו דוכנים מטורפים של אוכל. אנחנו הולכים לנסות את כולם. אתם מטיילים באוסלו במקרה ושוב נפלתם פה בטעות באזור מזון הזה, המקום הכי מומלץ פה לאנשים שאוכלים, לא אנשים בחיתוב כמונו. אז ככה, יש לנו 7 מסעדות שתפרנו אותם, מסעדה אחת של מתוקים הספיקה לנו לכל 6 מלוכים האחרים שהיו. התחלנו בעוף בלחמניה, עוף מפורק, תבשיל ענקי כזה שהוא שם לנו בתוך לחמניה שהייתה 10. לחמניה הייתה מדהימה, אני מדרג את הדבר הזה, באמת זה היה גם הביס הראשוני שלי שהתחלנו פה, 9 מתוך 10 על הדבר הזה. זה לא היה יותר מדי ברביקיו, לא היה צריך יותר מדי רטבים וכאלה, רק פיקלס, קרוב, מיונז. זה המשלב, כמה? זה השבע רק אני לא כזה אוהב טוב. טוב, טאפסים של כאלה ברוסקטות קטנות חמודות עם גבינה מטורפת. מה זה הגבינה? זו גבינה כחולה כזאת. זו גבינה מיוחדת שלהם, משהו שהיה לה גם בכמה טאפסים ולשנינו היה. אני לקחתי צמחוני עם בצל סגול כזה מתוק. קיבת בצל. על הטאפסים הזה גם, זה היה ממש ממש חזק, אבל לא יותר חזק מהזה, 8.5 מסכים איתך. אחרי זה נפלנו חזק ביותר עם הדימסם. הזמנו דימסם פה. אינבל יש לה טראומה רצינית כי אכלה שרימפס בטעות בתוך דימסם, שהוא היה ככה מקופל, כמו שהיא אוהבת. השרימפסים מקופלים בתוכם עם הנה. אני חשבתי שזה צמחוני, זה היה נראה ירוק. זה היה נראה ירוק, אבל זה לא היה ירוק, זה היה מדגיל. זה היה יותר סטריט פוד, רחוב כזה, עם ריח של ים. הרגשתי שאני בסין, הולך ברחובות העניים שם, ויורקים עליי סינים וחתולים. כן, זה היה קצת מגעיל. שלוש.
כי לא סיימתי אפילו את המנה. טוב, אחרי זה עלינו להי סוסייטי, שילמנו באיטליה המון המון כסף לרביולי. רוטב פטריות? לא רוטב, מילוי. מילוי פטריות, רוטב זה מלמעלה. ריקוטה פטריות. זה היה מנה מאוד בינונית, מאחד עד עשר זה שש. מה? זה היה תלתיים ארוך, מונה. טאקו, נתנו אותה בטאקו קטן וחמוד. אני קצת התאכזבתי ממנו כי הטאקו היה לא קשה. ככה זה אמיתי, אבל טאקו זה אמיתי. טאקו זה קרנצ'י. זה ככה בטאקו בל בארצות הברית. נו. במסעדות מקסיקניות? אומרים את זה לא קשה. לא יודע, תרשמו פה בתגובות חבר'ה, אם אתם טים טאקו קשה או טים טאקו רך, שעושים איתו ביצה, שעושים חביתונה, חבית... לא. חביתורטי. אני אהבתי. שבע. שבע וחצי. בסקשן המלוכים אני נותן 10 מתוך 10. זה היה קורנדוג, זה חצי נקניקיה, חצי... גבינה, אני אכלתי רק את הגבינה. מטורף. מצופה ובצק מטורף. מטורף. ואז מעל זה ואז שמים שמה, סוכר. כן, היא שמה מעל זה, ואני כזה, וואי, כמה מלח היא שמה, איזה טמבלי. כן, ומסתבר שהיא שמה לנו סוכר. וזה כמו... כמו ספינג' עם גבינה. ספינג' משהו... עם וואו. גבינה שנמוכה החוצה. מטורף. סוכר מלמעלה וקרנצ'יות של הטיגון, שהוא גם לא מרגיש מטוגן בכלל. לא היה שם שום כזה של שמן. כן. פסיכודלי, מטורף, מדהים, 10 מתוך 10. אני... רוצה אפילו להיות כזה. כי אביס הראשון היה מלא בצק, אבל אחרי זה היה מלא גבינה וכבד עליי. דונאטס פיסטוק, פאי פקן, מטורף אבל מתוק לי. והקאפקייקסים, חלק למות, 10 מ-10, חלק פחות, טוטל, 9.5. 10 נותן על זה גם. One eternity later. שדה התעופה בנורווגיה. שימו לב לשיער שלי, שמתי כובע ואז אמרו לי להוריד את הכובע. לא זוכר איפה שמתי אותו. וואו, אין לי מושג. טוב, אנחנו בטיסה עכשיו חזרה, אינבל איפשהו פה, מחפש אותה. ומחשבות, מה לאכול, האם לאכול, והאם לעלות בתחרות בארץ. מצחיק שהוולוג הזה יעלה אחרי שאני אדע כבר אם אני עולה בתחרות בארץ או לא. בינתיים אני עדיין מתלבט, ממש ממש מתלבט. מפה אנחנו טסים, נפגש בוורשה, מוורשה לארץ, קונקשן נוראי, אבל יהיה בסדר. הנה אינבל, נתראות. 4 בבוקר, ישראל, אנחנו על הדרגנוע, שעוד שנייה נגמר, 3-2-1, דרגנוע נגמר, בן גוריון, פיסה קשה ביותר. אינבל, תגיד לכם תודה רבה שצפיתם בוולוג. תודה רבה שצפיתם לוולוג, עשו לייקים, אהבתם. בבקשה תעשו לייקים, אהבתם את הסוג של סרטונים הזה, כי טים וולוגים מכיר אתכם ואתם הצבעתם שהרוב אוהבים את הוולוגים שלי וזה היה בדיוק זה. אז בבקשה לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, תראה בסרטון הבא. ניסו במונית ומת.